רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון הרשת החינוכית של כל ישראל רבותיי ורבותיי, שוב אני כאן, חיים רוטר איתכם ובשבילכם, ברוכים המאזינים ברדיו קסם בכל חמישי. ב9-11 שבה מדברים על יחסים ותקשורת. יחסים בין אישיים ותקשורת מקדמת, למה מקדמת? לתוצאות כמובן. איך ליצור מערכות יחסים טובות בזוגיות, משפחה, חברה וסביבה שלנו, ועוד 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 ועוד. כן, היום אנחנו נדבר בעיקר על הסביבה. בשעה השנייה הבוקר, יונתן גנאור, מפרויקט ונוס, מה זה אומר? אנחנו נשמע כמובן, ודוקטור דובי שפיגלר, מומחה לאיכות הסביבה, יועץ בשירות האום. בוקר טוב חברים! בוקר טוב יונתן, בוקר טוב דובי, בוקר טוב יונתן. אנחנו נחלק את זה לשלושה חלקים בינינו, כלומר נשמע גם קודם כל נשוחח עם דוקטור דובי שפיגלר, אחר כך עם יונתן ואחר כך נעשה איזושהי שיחת אינטראקציה בעקבות מה ששמענו. בכל שעה של שידור, כבר קודם, גם בשעה הראשונה אמרתי את זה, ובכל הזדמנות שאני יכול, אני משמיע את המוטו שלי. המוטו שלי, התובנה שאליה הגעתי, זה החיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים ב... לסבך אותם, ואיפה כל זה קורה? בראש שלנו, נכון? אבל מה הבשורה? שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, כך אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. וזה אבסורד. אנחנו צריכים ללמוד לעשות את הפשטות, כי את המסובך אנחנו עושים באופן אוטומטי. את מה המוטו שלך, דובי? קודם כל בוקר טוב לכולם ולמאזינים. המוטו שלי הוא פשוט מאוד, לנסות להציל את הסביבה ולהגן עליה. אנחנו קיבלנו אדמה, קיבלנו חיים טובים, ואנחנו, כמו שאתה אמרת, החיים הם פשוטים, ואנחנו מספחים אותם, ואנחנו גם מצליחים להרוס אותם. אז זה המוטו שלי, לנסות להציל אותם, לנסות לשמור עליהם למען הדורות הבאים. לגמרי, לגמרי. ומה המוטו שלך, יונתן? המוטו שלי הוא שאנחנו היום נמצאים בתוך מערכת חברתית וכלכלית שהיא בעצם פוגעת בנו, שסיבכנו את עצמנו בדיוק כמו שאמרת, בצורה שהיא לא נחוצה. ואנחנו יכולים לפשט אותה ולבנות מערכת כלכלית חברתית שתעבוד למעננו ולמען הסביבה שבה אנחנו תלויים. אנשים היום פשוט שוכחים שאנחנו תלויים אחד בשני ובסביבה. וזה מה שחשוב, לזכור את זה. לגמרי. אתה יודע, אני זוכר שכשהייתי חייל בצבא ו... אז עוד בתירונות אמרו לנו את המשפט הזה של טוב יותר להיות או חייבים להיות תלויים אחד בשני מאשר להיות תלויים אחד ליד השני, נכון? אז כן, בהחלט, אנחנו באמת תלויים אחד בשני, ולא סתם זימנתי אתכם ותודה שנעניתם להזמנה שלי לדבר על הנושא שיקר לכולנו, אני מקווה, איכות הסביבה ומה ניתן לעשות בעתיד. אז דוקטור דובי שפיגלר, אפשר לקרוא לך דובי? אפשר. יופי, נהדר. אשמח אם אתה תציג את עצמך למען המזינים שלנו, מספר לנו על תחומי התמחות שלך, כפי שהצגתי אותך קודם בקטן. אתה בטח ובטח תעשה את זה יותר טוב ממני. בבקשה, דוקטור שפיגלר. ב-1992 בעצם העולם הבין שהוא נמצא באיזושהי התרסקות, והיה הדיון הראשון בעולם בנושא ריו דה ז'נרו, לאחר מכן הגיע קיוטו. מה שקרה זה ש... רגע, המאזינים שלנו לא כל כך יודעים בדיוק מה זה אומר, זאת אומרת, יודעים שיש עיר ריו דה ז'נרו וקיוטו, אבל... הנושא של התחממות כדור הארץ הוא נושא מאוד מאוד... ועידה ראשונה, אחרי זה הוועידה השנייה. בוועידה השנייה בקיוטו בעצם העולם חולק לשניים, מדינות מפותחות ומתפתחות. נוצרו מערכות כלכליות אשר עוזרות למדינות מתפתחות בנושאים האלה, גם למדינות המפותחות וגם למדינות המתפתחות. ישראל כמדינה מוגדרת כמדינה מתפתחת. יש הרבה יועצים בעולם שבעצם עושים עבודה נאמנה לעשות את הנושא של PR,
או נושא הידוע, או נושא העברת המידע, שכולם ידעו שיש טכנולוגיות, ויש מימון, זאת אומרת, יש כסף מאוד גדול. אני יכול להגיד לכם שבוועידת ורשה, היה החלטה על 100 ביליון יורו, למיזמים ירוקים בכל התחומים. נושא המיזמים הירוקים בעצם התחילו מגזי החממה. היום אנחנו מדברים על חינוך ובריאות, וכל תחום הוא סינרגטי אחד לשני, רכבים ירוקים ובנייה ירוקה, והנושאים האלה הם באמת אחד נוגע בשני, ואנחנו מדברים על חיינו ועל חיי ילדינו, נושא הבריאות, אנחנו מדברים על מדינה שמפרץ חיפה הוגדר כאזור מאוד מאוד מזוהם, אולי המזוהם ביותר בישראל. לגמרי. יש אזורים שזה משפיע על הבריאות של התושבים באזור. מחל האמוניה שנמצא, ומדובר עליו רבות, ניתן לפינוי במיידי. הדבר המצחיק ביותר הוא שאנחנו בעצם מקבלים את המענקים האלה כמתנה. אנחנו מדינה מתפתחת ולכן מגיעים לנו מתנות. ממי? מהמדינות המפותחות. הפחתת גזי חממה באמצעות האום, באמצעות הוועדה הבינלאומית להתחממות כדור הארץ, שאני חלק מאנשיה, ואנחנו עוברים מדינות, אני פועל רבות באפריקה. באפריקה אין את הביטויים הישראלים הידועים של It's too good to be true, או כל מיני ביטויים כאלה, ובעצם הם המדינות של מזרח רגע, אירופה. רגע, אני רק אתרגם too good to be true, זה יותר מדי אמיתי בשביל להיות, נכון. נכון. מדינות מזרח אירופה, הודו, מדינה מדהימה שבעצם מנצלת את את המנגנון הזה להפחתת גזי החממה בכל תחום שהיא רק רצתה, היא עשתה את זה. כנ"ל סין, סין הפחיתה בשנים האחרונות בצורה דרסטית את הזיהום באוויר. ועדיין יש שם זיהום. ועדיין יש שם זיהום והם ממשיכים בדרך. ארצות הברית שאיננה חתומה על קיוטו, אובמה היה הנשיא הראשון שבעצם הצטרף לאמנה לפני כשנה בערך, ואנחנו נערכים לאמנה שתהיה שנה בדצמבר 2015 בפריז, ואשר תקבע חד משמעית שהמנגנון הזה הולך להיות מוכפף גם על ישראל. ישראל תהפוך להיות כנראה ב-2020 למדינה מפותח. השר האחרון, אמיר פרץ, עשה צעד אחד נוסף, והוא הצמיד אותנו לדירקטיבה האירופאית, וזה אומר שאנחנו נאלץ להשתמש בתקנים אירופאיים, ואנחנו נאלץ להפוך למדינה נקייה ואיכותית לתושביה, ואני מאוד מקווה שנצליח. אני אגיד אמן, ואתה באמת מביא בשרות טובות. תראה, בוא נאמר ככה, אתה מדבר בשפה שאתה מכיר אותה, אבל קצת תיתן לנו טעימה, לא טעימה, על מה זה גזי חממה בכלל, ומה זה, מה זה טוב או לא טוב. אז אני אכיר לכם את הנושא הזה בדוגמה. כל אישה בביתה אוספת את הזבל לפני שהיא שולחת את בעלה להוריד את הזבל לפח. שהיית הזבל הרבה זמן בבית יוצרת בהן גז חממה שנקרא מתאן. הגז הזה עלול להתפוצץ גם בבית אם אנחנו לא נוריד אותו לזבל ולא נפנה אותו למטמנה הקרובה, או נעשה בו תהליך שמוריד את הגז עצמו על ידי תהליכים או טכנולוגיות שמוכרות על ידי האום, אז או על ידי הוועדה של המדענים של האום. בעצם הטכנולוגיות האלה קיימות, הן גורמות למחזור, אנחנו מכירים את המחזור, אנחנו מכירים את מחזור המים, אנחנו מכירים את התהליכים של טיפול בצמיגים. זאת אומרת, הגזי חממה נוצרים בעצם משייתם של מרכיבים רבים ולאורך זמן, וזה מה שגורם בעצם להיווצרות של גזים. הגזים כמובן האלה, שגם התעשיות תורמות. נכון, התעשיות גם תורמות. חברת החשמל, הפחם, שהיום הוא אסור באירופה, ועדיין משתמשים בו בתחנת הכוח אורות רבין, אני יודע שחברת החשמל עוברת לגז הטבעי, אבל עדיין היא קיימת, הנושא הזה הוא די מאיים עלינו, כי זה מזהם את האוויר. אנחנו נושמים את זה. התעשיות הנמצאות, ושוב פעם אני חוזר, אם זה למפרץ חיפה, או אם זה למישור בדרום, הגזים האלה של המפעלים הפטרוכימיים, התעשיות הכימיות, התעשיות של בתי זיקוק, זה נפלט לאוויר, אנחנו נושמים אותם. אני יכול לספר לכם שמפעל בשם פרוטרום, הרבה מאוד ילדים מתעוררים באמצע הלילה במפרץ חיפה או בקריות ונושמים את הזיהום הזה, כי המפעל משחרר את הגזים שלו, בעצם את הפעילות שלו לאוויר, והילדים נושמים את זה. אזור כמו טבעון
נושם את זה הרבה, כי הוא נמצא באיזשהו, הוא צופג את זה, כי הרוחות לוקחות את זה לכיוון העיר הזאת. הנושאים האלה הם אקוטים לנו, זה פוגע בבריאות שלנו, אף אחד לא מסתכל על הנושא הכלכלי של המחלות האלה. כמה זה עולה? כמה זה עולה לנו, כמה זה עולה למדינה. בתי חולים, עכשיו, מערכת בכלל, מדינת ישראל יש לה איזשהו, אני רוצה להגיד לך, הרבה מאוד עלייה מלמטה, זאת אומרת, האנשים מבינים את זה, המון ארגונים נלחמים בזה, אבל שוב פעם, זה ברמת הדיבורים, גם כשלפני, אתמול ושלשום, היה תערוכה של קלינטק, שחברי חיים אלו שמרים אותה מדי שנה, ואני מברך אותו על כך, עדיין הנושא הזה לא חדה. אגב, קלינטק זה טכנולוגיה. טכנולוגיות. ירוקות או נקיות, אז ראינו שם את הנושא של אנרגיות מתחדשות, מה שכולם מכירים כפאנלים סולאריים, מה שאנחנו מניחים היום על הגגות, ראינו שם הנושא של מחזורי מים, ראינו שם הנושא של איך מטפלים בזבל, זבל האורגני, זאת אומרת, היו מספר טכנולוגיות שהוצגו שם, הייתה שם הרצאה מאוד מעניינת בנושא הבנייה הירוקה. אנחנו לא בונים ירוק, אנחנו לא בונים ירוק אמיתי, התקן הישראלי הוא לא תקן שמוכר על ידי הוועדה הבינלאומית להתחממות כדור הארץ, יש את תקן הליד, יש את תקן הברמן, יש את תקן הטריליטר והסי-אלפיים הקנדי. זאת אומרת, יש תקני מדף שאתה יכול להשתמש בהם ולקבל עבורם מענקים. כל עוד אז מדינות... אם אנחנו כל כך חכמים פה בכלכלה וכל כך יודעים לשנורר גם כספים מכל מיני מקומות, איך זה שאנחנו לא מקבלים או לא מנצלים את הכלים האלה? כי מדינת ישראל, אני חושב שבאגדת פסח אומרים שאנחנו הכי חכמים ואנחנו יודעים הכל. אז מכיוון שאנחנו כאלה, אנחנו גם לא מאמינים שיתנו לנו כסף. מי שכן עשה את התהליכים האלה בישראל, זה חירייה, מטמנת העיר חירייה שכולם מכירים אותה, מפעל נשר, אני עושה כרגע תהליכים לפניציה, להפוך אותה ירוקה, אני עושה עכשיו פרויקטים ברשות הפלסטינית, ולהשתמש מה שנקרא במנגנון הזה כדי להפחית את גזי החממה. יש מטמנה מאוד גדולה באזור ג'נין שמזהמת את אזור העיר אפולה או אזור עמק ישראל. יש את מטמנת אבודיס שמזהמת את מעלה אדומים, את מקורות המים. אני כרגע בדרך לאלבירה כדי לתת שם פתרון למטש שעלה על גדותה ובעצם זיהם את אחד הנחלים בשומרון. זאת אומרת, הטכנולוגיות קיימות. יש גם אגב זיהום אוויר של לתעשיות של הפחמים אצלהם. נכון. עכשיו, אני יכול להגיד לכם שאני במסע ומתן עם חברה בשם אמדוקס, שהיא בעלת צי רכב של מעל 3,000 רכבים. ניתן להחליף את הרכבים האלה לרכבים שמזהמים פחות. זאת אומרת, הכל ישנו שם. ולמעשה, מה שמי שעוזר לעשות את הפרויקט הזה, זה מטעם האום, נכון? נכון, נכון, נכון. ויש תקציבים, אתה אומר. יש תקציבים, ויש, והוועדה בינלאומית עושה את זה. אני יכול להגיד לך ש 13 שנה אני מלווה בהתנדבות בית ספר בשם רוגוזין א' בקירת עתה. והבית ספר הזה מלמד את ילדי החטיבה איך בונים פארק תעשייה ירוק. זה איזשהו שיתוף פעולה בין התאחדות התעשיינים, המשרד להגנת הסביבה והבית ספר. ואני יכול להגיד לך ש-13 שנה, מכיוון שהמנהלת מובילה את המהלך, אז יש מישהו שהוא קומטד לעניין, מישהו שהוא מחויב לעניין. כל עוד לא נהיה מחויבים לעניין, לא יקרה שום דבר. יפה. תשמע, מה ששמענו כאן זה מרתק, ואנחנו עוד נדבר על זה ביחד. עם יונתן גנור ופרויקט ונוס. זה נשמע כזה ונוס, יונתן. אשמח אם אתה תציג את עצמך למען המזינים שלנו וספר על הפרויקט שלך, או שאתה שותף לו כמובן, כפי שהצגתי אותך בקטנה קודם, ואתה, כמו שאמרתי גם לדובי, אתה תעשה זה הרבה יותר טוב ממני. בבקשה, יונתן. תודה רבה. היא אחד מהמנהלים של פרויקט ונוס בישראל. ומה זה פרויקט ונוס? אז פרויקט ונוס הוא בעצם צורת חשיבה חדשה, שממנה נגזרות מערכות כלכליות וחברתיות חדשות, ששמה את האדם ואת הסביבה שהוא תלוי בה במרכז. וכשאני אומר שהיא שמה את האדם במרכז, הכוונה היא לכל בני האדם. מכיוון שכמו שדובי אמר, אם אנשים מזהמים בג'נין, אז זה מגיע גם לאפולה. ואם היה אסון גרעיני ביפן, אז זה מגיע גם לחופים שלנו. אז הזיהום הוא לא עושה בדיקת דרכונים בגבול. אז כל הגבולות האלה, הם לא עוזרים לנו. אולי זה רק...
אז כל הגבולות האלה הם לא עוזרות לנו לפתור את הבעיות האמיתיות שמתמודדות, שאנחנו מתמודדים איתן, כי כמו שאמרנו קודם, אנחנו תלויים אחד בשני, והתלות הזאת היא לא עוצרת בגבול, היא לא עוצרת בשום דת, אנחנו כולנו תלויים אחד בשני, ואם בסין יחליטו שרוצים להמשיך לזהם, אז גם אנחנו נאכל אותה מזה. אז אנחנו חייבים ללמוד לעבוד ביחד ולעשות איזושהי מערכת כלכלית חברתית שתתמוך בזה. מה שקורה היום, שהמערכת הכלכלית דווקא מפריעה לזה, ואני אנסה לתת דוגמה למה אני מתכוון. עם אותם מפעלים במפרץ חיפה, למשל בזן, אם הם היו צריכים לשלם את החשבונות הרפואיים של כל הסרטן שיש בחיפה, אם זה היה תפקיד שלהם לעשות את זה, אני מבטיח היום. לך... דיוק מה... הרבה דברים לעשות בנידון. אבל מכיוון שזה אני ואתה ותושבי חיפה צריכים לשלם את הדברים האלו, אז... איך קורה? נכון, לגמרי. ויותר מזה, אני חושב שבמערכת הנוכחית, שאנחנו צריכים לזכור שהמערכת החברתית, הפוליטית, היא שרויה כספית, ואנחנו שומעים על השחיתות. נכון, בשלטון. נכון. אתה לוקח צעד אמיץ, והוא היה רוצה להוציא איזושהי רגולציה שתגרום. לעשות איזשהו משהו באמצעות החוק, ונניח ובזן היו יודעים שעומד מולם תיקון והתקנה בשווי 100 מיליון דולר לעשות, כדי לעשות יותר פשוט, יותר נקי את המפעל שלהם, אז הרבה יותר קל להם במערכת הכספית לשלם 3 מיליון דולר לאיזשהו לוביסט, שיפעל לטובתם, וגם אתה יודע, אם מציעים לאיזשהו סל, אז אולי, אבל אם יציעו לו 5 מיליון, לחשוב על זה, וראינו פה מקרים שגם על הרבה פחות הם כבר חשבו על זה. אז במערכת הכספית יהיה מאוד מאוד קשה לטפל בכל הבעיות שאנחנו רוצים לטפל בהם, ולכן פרויקט ונוס מציע בעצם איזושהי שיטה חדשה שבה הסביבה היא לא תהיה גורם מפריע לכלכלה, אלא היא כבר תלקח בחשבון בתוך המערכת בבסיס. עכשיו חשוב לי, דיברנו פה עם דובי לפני השידור, ודיברנו איך המון חברות היום מתהדרות בזה שהן ירוקות, או הבנייה שלהן ירוקה, אבל זה לא באמת ככה. עכשיו, חשוב להבין שבחברה שבה יש המון המון מים, בכל מקום יש מים, מלא מים נקיים, אין הרבה שיחות על מים. זה רק כשהמים נהיים במחסור ונדירים, פתאום בערב מדברים על איך עושים מים. אז אם כל החברות כל הזמן חוזרות ואומרות ירוק, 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 אתה יודע שאנחנו עדיין לא ירוקים. לגמרי. אתה יודע שכחברה אנחנו עדיין לא ירוקים, כי על דברים שמובנים מאליו, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא עושה שיחות כל כך הרבה. אתה יודע, רגע, יונתן, אני נזכר תוך כדי, הרי אתה יודע שאני לא מכין שאלות, אבל תוך כדי השיחה, כשאנחנו מדברים על אינטרסים, הרי למה נכון. בעצם האינטרסים, כן? האינטרסים מנוגדים בתוך המערכת הזאת. נכון, ונושא של כלכלה, אני יודע למשל, שיש פריצות דרך בנושא של מנועים נקיים למכוניות למשל. ואני כבר שמעתי את זה מזמן, שחברות ענקיות הן קונות את הזכויות של נכון. אותו המנוע וגונזות אותו, נכון. כדי שנניח חברות הדלק הענקיות. משתלם להם כזה. לקנות את זה ולגנוב. בוודאי, כי, ואז הרי אפשר להפחית בהרבה הרבה את הזיהום. נכון. אבל אז מה יקרה לרווחים של החברות של הנפט ושל נכון. הגז, נכון. כאשר אפשר באמת, יש פריצות דרך ענקיות שנגנזות פשוט. נגנזות. נכון. אני יכול להגיד לך שחברת טסלה מובילה את הנושא הזה בעולם. יפה. למנוע מימן או למנוע חשמלי. יפה. ולכן חיים, אנחנו בעצם אומרים שיהיה מאוד מאוד קשה לפתור את הבעיות האלו תחת מערכת ההפעלה הנוכחית שלנו. לכן אנחנו מציעים להחליף דיסקט, להחליף שיטה. בעצם שיטה אחרת שבה הדברים האלה יהיו הרבה יותר קלים, שבה לא יהיה את האינטרס הזה לקנות פטנטים ולגנוז אותם. אוקיי, אז מה כן? מה כן? אז אנחנו מציעים שיטה שבה, אני אולי אגיד ככה קודם כל, השיטה הנוכחית היא מבוססת על מחסור, על מחסור. למה אני מתכוון? אני מתכוון שאם היה יורד גשם עכשיו של זהב במשך 3 ימים, אז כולם היו באים, יוצאים החוצה, אוספים את הזהב לתוך הבתים, הם היו זורקים את הבגדים מהארון כדי שיהיה להם עוד שטח יחסון לזהב, אבל אם הגשם הזה היה ממשיך עכשיו 3 שנים, אז אנשים היו מטטים החוצה את הזהב, הם היו זורקים את כל הזהב הבית, אפילו את הטבעות זהב שלהם, הם היו זורקים החוצה, מכיוון שהערך של הזהב נוצר רק עם מחסור, וככה כל הדברים נכון, בחברה הזאת. נכון. מחסור הוא בעצם הדבר העיקרי שמתפעל אותנו. עכשיו, הרבה אנשים היום מדברים על זה שהמחירים, או יוקר המחיה, והמחירים של המזון עולים, אבל בו בזמן, אני לא יודע אם שמעת, היה את מחאת הפלפלים לפני כמה חודשים, הרשתות לא רצו לקנות. השמידו פלפלים. עכשיו היה פיתונות של פלפלים. יפה, עכשיו היה תפוחי אדמה או בטטות, ואנחנו מדברים, הם קוראים לזה לאזן את השוק. אז אני לא יודע מה מאוזן בזה, שאנשים אומרים, אין לי אוכל, וקשה לי לקנות, ואני
לא סוגר את החודש, ובצד השני שורפים את זה. עכשיו, למה זה קורה? מכיוון שאם חלילה יהיה מספיק תפוחי אדמה לכולם, אז יהיה קשה, נכון, ואז החקלאי לא יוכל בעצם לשלם על המים ועל הדשנים ועל הדלק בשביל הטרקטורים שלו. כלומר, במערכת הנוכחית חייבים לשמר את המחסור, חייבים שלא יהיה מספיק לכולם, חייבים, אחרת המערכת לא יכולה לפעול, ולכן אנחנו מציעים מערכת שמבוססת על שפע, לא על כסף כמו שיש היום, כי כסף הוא בעצם שום דבר. אם הייתי זורק אותך באי בודד, שאין בו אדמה חקלאית, נכון מאוד חיים, אבל אם הייתי באותו אי, היה מיליוני עצי קוקוס, ומים נקיים זורמים, ויש לך, ויש לך אפשרות לבנות מחסה, גן עדן, אז אתה מסודר. אז אנחנו בעצם מציעים לעבור לכלכלה שהיא מבוססת על משאבים, שבה השאלה היא לא האם יש לי מספיק כסף לבצע פעולה מסוימת, אלא האם יש לי את המשאבים והטכנולוגיה, האם אני יודע איך לעשות את זה, והאם יש לי מספיק ברזל, זכוכית, סיליקון, או מה שלא צריך בשביל לעשות כל פעולה מסוימת, כי זה מה שבאמת צריכים בשביל לפעול. אז הפוליטיקאים היום, אני מצטער להגיד את זה, הם באמת לא מבינים בשום דבר. אין להם שום הכשרה בשום תחום שהוא רלוונטי לחיים שלנו. הם לא יודעים איך לגדל מזון מהר יותר, איך לנקות הסביבה. אז השאלות שלהם אפילו, אתה מכיר את הסיטואציה שאתה כל כך בור בנושא מסוים, שאתה לא יודע אפילו מה לשאול. אז השאלה שלהם, כשמציגים להם, אני לא יודע את מה שאני לא יודע. נכון, אז הם אומרים לך, וכמה פרויקט הזה? הם אפילו לא השאלה. השאלה היא האם יש את המשאבים ואת הטכנולוגיה לעשות את זה. אז מה שאנחנו מציעים הוא לעשות עיר שהיא מסודרת. אני אצל אותך שנייה אחת. בוודאי. פשוט לתת למאזינים שלנו כן. תמונה כשאנחנו מדברים הפוליטיקאים. אני לא יודע כמה אנשים מודעים לזה, אבל כאשר באים להצביע על חוקים מסוימים, ומקבלים הצעה לחוק, כן? שזה, או תקציב, או לא יודע מה, ספרים שלמים, והם לא, זאת אומרת, או אין להם זמן, או אין להם רצון בכלל לקרוא את זה כל. או את הידע איך לקרוא את זה. או את הידע איך לקרוא את זה. הם נדרשים אחר כך להצביע על משהו שהם בעצם לא יודעים מה כתוב שם. כן? זה משהו נשמע להם הגיוני, או מה שאומר להם היושב ראש של הסיעה וכו'. וככה זה עובד אצלנו. נכון. זה אין, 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 אז נכון שפוליטיקאי לא חייב להיות כל יכול וכל יודע, אבל לפחות שיהיו על ידו אנשים שיסבירו לו, אדוני השר או אדוני חבר הכנסת, אתה הולך להצביע, אז תדע על מה אתה הולך להצביע. ואין את זה אצלנו, וזה הכל, איך אומרים, בשיטת השלוף. אבל מה לעשות? זה לא רק אצלנו, זה בכל העולם. אני, עוד לפני שאני אסביר טיפה על מה, איך פרויקט ונוס מציע שדברים התנהלו, אני חושב שאפילו אם היו לו יועצים, זה טיפה בעיה, מכיוון שאם אתה היית בא עכשיו לעבור ניתוח, לא היית רוצה שפוליטיקאי ינתח אותו, ויהיה מהצד מלא רופאים שיגידו לו, תחתוך שם, תעשה פה. היית רוצה שהבן אדם שמבין איך הוא בכלל יכול להשוות בין שתי דעות. אם יש לו שני יועצים שאומרים דברים מנוגדים, איך הוא בכלל יכול להשוות ביניהם, אם אין לו את קצה הידע, הקצה של הקצה, להבין על מה הם מדברים, אם אין לו את ההבנה במושגים בכלל, אז אנחנו היינו מציעים שיטה שונה. ומה שאנחנו היינו מציעים בין השאר, זה שאנחנו בונים עיר בצורה מסודרת, בצורת מעגל. במרכז נמצא כל מה שאתה צריך. יש שם ספרייה שאתה יכול להיכנס אליה, ולקחת כל ספר שאתה רוצה, ללא תשלום. שאתה מסיים להשתמש בו, אתה מחזיר אותו. עכשיו, זה דבר שכבר כולנו מכירים, יש כמה ספריות בכל עיר. בשיטה הזאת אני לא צריך 200 אלף ספרי הארי פוטר בישראל. מספיק לי הרבה פחות. וליד הספרייה של הספרים, יש לנו ספרייה של כלי נגינה. ואתה שואל שם את הכינו, וכשאתה לא משתמש, אתה יכול להחזיר. אין לו כמה גיטרות יושבות בארץ של אף אחד לא נגע בהם במשך 4 שנים. אצלי יש מלית, ויש לי מערכת הגברה שאין שימוש עכשיו, כי פעם הייתי מופיע כזמר, היום כבר היום פחות. היום קצת פחות, ויש גלשן. כמרצה, ואז לא צריך מערכות, נכון. ובטח לא גיטרה. אז היינו יכולים בבת בבת גם להחזיק הרבה פחות גיטרות, לא היינו צריכים לייצר גיטרות פשוטות וגרועות, מכיוון שהיינו מייצרים הרבה פחות, ולא אכפת לנו מהכסף. יותר איכות. הרבה תחזיק לו. וגם לך, חיים, היה הרבה יותר מקום בבית. לא היה לך כל כך הרבה ג'אנק בבית. הוא יוצר לך בית קצת יותר קטן. שאתה עשייה שלמה של מחסנים שאמורה לשמור לך על הזבל שאתה לא משתמש בו. בדיוק ככה. פשוט לא יאומן. וליד הספרייה של כלי הנגינה, יש לך ספרייה של כלי גינה ושל קמפינג, ובצורה הזאת אנחנו צריכים הרבה פחות. והתחבורה היום, אם חברות הרכב היו צריכות לשלם על הזיהום אוויר ועל הפקקים ועל הזמן שמתבזבז, הם מזמן לא היו משתמשות בדלק. אז אנחנו אומרים שאם היינו מסתכלים על זה כחברה, זה ברור לנו שלא היינו רוצים בכלל להשתמש בשיטה של רכב פרטי. היינו רוצים תחבורה ציבורית בעיר, יותר, שאתה נכון. יכול בשתי דקות להגיע מכל מקום לכל מקום בעיר, כי אין את הפקקים, וכל ילד יודע
לומדים את זה מאוד מהר, שהדרך הכי קצרה בין שתי נקודות היא קו ישר. אבל אם תסתכל על מפת הכבישים, בכל מדינה, לא? אתה תראה ספגטי, מכיוון שקבלת ההחלטות לאיך נבנה את הכביש נעשית הרבה פעמים על ידי כל מיני אינטרסים. למישהו רצה לבנות קזינו ליד, באלנבי ליד הים, ולכן אלנבי פתאום שובר שמאל על הים, מי שמכיר את זה בתל אביב, כי בזמנו הוא רוצה להגיד למישהו, שמע, תעביר את זה פה שמאל, תקח כמה שקלים, וכך הדברים מתקבלים. לי יש נכס, יש לי שטח מסוים באיזשהו אזור, אז אני רוצה שהכביש לערבה ככה יעשה איזשהו עיקוף דרך זה. אז אם היינו בונים בצורה מסודרת, היינו מבזבזים הרבה פחות דלק כשאנחנו עומדים בפקק, היינו עובדים בצורה הרבה יותר מסודרת. מכוניות לא צריכות לנוח. הן נמצאות מחוץ למפעל, בדרך כלל, בין 9 לשעה 5. הן לא צריכות לנוח, הן לא צריכות את ההטבות הסוציאליות האלה. הן יכולות להמשיך לעבוד. אז אם היינו, ואני מצטער שאין לי, אין לי את הזמן להיכנס לכל הדיטייל, אז מי שירצה יכול לחפש פרויקט ונוס בגוגל ולמצוא את האתר שלנו, את העמוד שלנו, ולהיכנס לפרטים. אני ראיתי אם... גם סרטון שלכם. יש המון סרטונים ביוטיוב, יש למעלה מ-180 סרטונים שתרגמנו לעברית, וזה רק היה חמישית מהסרטונים שיש באנגלית, ו... אבל אם היינו רוצים, אם היינו באמת חושבים מתוך, מתוך צורת מחשבה שלא אומרת מה לי משתלם, אלא כחברה, מה היינו רוצים להשיג ואיך נשיג את זה בצורה הטובה ביותר, בלי פוליטיקאים שמתווכים, אלא עם אנשים שבאמת יש להם את הידע הרלוונטי בנושא, היינו יכולים להגיע למצב של אפס פליטת גזי חממה, ושכל אחד מאיתנו יחיה יותר טוב מהשירי תבל של היום. לגמרי. יונתן, שני דברים. א', כשאתה אומר אנחנו פה בישראל, מה זה? זה פרויקט עולמי? נכון, נכון, חיים. זה פרויקט בינלאומי. אוקיי. ישראל היא רק אחד מהסניפים שפועל. אני גאה להגיד שהוא פועל ב-28 מדינות שונות, כשרק ב-4, ברוסיה, בולגריה, ישראל וארצות הברית, זה ברמת ההיקף של ישראל. כלומר, אנחנו פה מהמובילים, ולצערי זה עדיין מאוד מאוד קטן. כשאתה אומר... יש לנו תוכנית, ואגב, שוב, ראיתי ושמעתי אותך בפורום אחר, וזה מרתק, ומה שנתת בכמה דקות זה גם היה מעט, כלומר, אני אשמח פעם לשמוע באמת הרבה יותר על הפרויקט שלך, או שלכם. מה ניתן לעשות בפועל כדי להזיז את הדברים האלה? אוקיי, יש תוכניות למחביר, וכמו שאתה רואה, דוקטור שפיגלר, גם כן יש לו... תקציבים שהוא יכול להביא מהאום, ותכלס לא זז הרבה. מה אתה חושב שאתה יכול, או אתם יכולים, או אולי לרתום אנשים שיכולים להשפיע? מה בעצם היית רוצה? מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו רואים את עצמנו בעיקר כתנועה חינוכית. מכיוון שכפי שדוקטור דובי יודע, הוא מגיע להרבה מקומות, ומה שמפריע לו זה האנשים שצורת החשיבה שלהם היא מאוד עוצרת את העניינים, ויש להם כל מיני שאלות לא רלוונטיות ותגובות לא רלוונטיות. אבל אם היה קבוצה מאוד גדולה בתוך החברה שהייתה מבינה את הדברים כפי שאנחנו מבינים, הייתה באמת מבינה את הדברים האלו, אז היה הרבה יותר קל להתקדם. אז מה שכרגע אנחנו עושים הוא בעצם בעיקר חינוך. אנחנו מיידעים אנשים על האפשרויות שעומדות מולם, כי ברגע שהם יבינו את זה, הם יוכלו לבחור בכיוון. נכון להיום, אם אנחנו יוצאים לרחוב, אנשים לא יכולים לבחור ללכת בכיוון הזה, כי הם בכלל לא יודעים עליו. אז אם אני רוצה לבחור, אנחנו עכשיו בתקופת הבחירות, אז למשל, הנושא של ירוקים, מה שהיה פעם, ניסו להרים את הנושא הזה. היום בבחירות האלה לא שומעים אף מילה. נכון. אני מדבר על הסביבה הירוקה, נכון. והגרין פיס וכל נכון. הדברים האלה. זה מעיד על הערכים שיש לנו כרגע בחברה. ומה שאנחנו עושים, התפקיד שלנו בפרויקט ונוס הוא לנסות לשנות ולהשפיע על הערכים ששולטים היום בחברה, שאנשים לא יראו את הרק מה לי יוצא מזה ומה יש בדלת עמותיי, אלא יסתכלו יותר בגדול, יותר מסביב, יראו איך הם קשורים לסביבה. אנחנו לא רואים את זה, אבל אנחנו בעצם מחוברים לשמש בצורה מאוד ישירה, אפילו שאנחנו לא רואים את הקבל, אבל אנשים רק מסתכלים על הקבלים. אז אם אנשים יוכלו להבין את זה, ואם הם יוכלו לדרוש את זה, אז פוליטיקאי לא יוכל לעלות לבמה ולא להזכיר את הדבר הזה, אם זה יהיה חשוב לכולם ברמה שאנחנו מדברים עליה. מה שהיום עושה פוליטיקאי, היועץ תקשורת שלו, הם עושים סקר ומתקשרים לאנשים ושואלים, אם הפוליטיקאי... ואז הם מבינים מה חשוב לאנשים. ברגע שהסביבה לא חשובה לאנשים, אז הפוליטיקאי יכול להזניח את זה. אבל אם זה היה הדבר שהכי חשוב... לאנשים, הוא כבר לא יכול היה להזניח את זה. ואני מדבר בכלל בבחירה שלא מדבר בכך על בחירות פוליטיות. אני מדבר על הבחירות ביום-יום, אני מדבר על בחירה שאנחנו עושים בכל רגע נתון. אם הייתי רוצה לקחת קבוצה של אנשים לאמריקה, לפני 400, 500, 600 שנה, לפני שגילו את אמריקה, אז קודם כל הם צריכים לדעת שהיא קיימת.
זה השלב הראשון, כי בלי זה אי אפשר ללכת. אז אנשים צריכים לדעת מה האופציות שעומדות מולם. וזה מה שאנחנו עושים כרגע. אנחנו בעצם רוצים להכין את הקרקע מבחינה תפיסתית, מבחינה ערכית, מבחינה חשיבתית, על מנת שאנשים כמו דוקטור דובי יוכלו להיכנס ולעשות את מה שהם יודעים. ולא רק שלא יפריעו להם, יתנו להם את כל מה שצריך. יגידו להם, כל המשאבים עומדים לרשותכם, כי אנחנו מבינים שזה לטובתנו, לטובת כולנו. יש לי שאלה אליך. אני יודע שדווקא חברות שונות, אולי אפילו בנקים, יש להם נגיעות לרוצים לטובת הציבור וכו'. האם אתם מגיעים גם למפעלים או למקומות שאתם מרצים שם, נניח את המשנה שלכם ואת את מה שהייתם רוצים? אנחנו מוכנים לבוא ולהרצות. לא, מוכנים בסדר, השאלה מה קורה היום. כרגע... פתיחות לנושא, האם הצעתם בכלל לגופים או למפעלים כאלה שנוגעים בדבר או... אנחנו חושבים שבתוך המערכת הנוכחית, מפעל לא יכול ללכת בכיוון שאנחנו מדברים עליו בצורה כמו שאנחנו מדברים עליה, מכיוון שאתה יודע מה, באיזשהו מובן לדירקטוריון אפילו אין את המנדט לעשות את זה. יש לו מנדט למקסם את הרווח. למעשה, אם הוא פועל בניגוד לזה, הוא אפילו עובר על החוק באיזשהו מקום. אז אנחנו לא כל כך מאמינים בזה כרגע. הם יכולים להיות אנשים מאוד כנים, אבל המערכת שלהם, המערכת שבה אנחנו חיים, לא מאפשרת להם לעשות את זה כרגע. אז לדבר עם העובדים ועם האנשים ברמת הפרט, זה יכול להיות מאוד טוב. אבל כחברה, יהיה להם, כפירמה הכוונה, יהיה להם מאוד מאוד קשה לפעול בצורה הזאת, כל עוד אנחנו תחת המערכת הנוכחית. כלומר, שמה שאתה אומר, זה שהכי טוב להתחיל מלמטה, כן? כלומר, מבתי ספר, מלדבר עם אנשים, עד שיהיה לנו מספיק אנשים באוכלוסייה שמבינים על מה אנחנו מדברים. יפה. ולקראת סיום, או בעצם בחלק השלישי של התוכנית שלנו, אשמח לשיח ביניכם בנושא שאנחנו מדברים עליו, ואיפה התחומים שלכם משיקים, למען מזינינו כמובן, איפה אתם יכולים אולי אפילו להשתלב איכשהו בעשייה, וגם איזשהו טיפ בסופו של דבר למאזינים שלנו. איפה הם יכולים לקחת, או מה הם יכולים להפיק מה... אפילו בקטן, בתרומה קטנה לנושא, מהתוכנית שלנו, מהנושא שלנו. בבקשה, דוקטור דובי, יונתן, בבקשה. אני רוצה להגיד ליונתן שואלה פה דברים מאוד מאוד נחמדים וטובים, והדברים האלה נעשים בעולם. זאת אומרת, העיר הירוקה, העיר הירוקה שאתה מדבר עליה, היא קיימת. זאת אומרת, העיר הירוקה הראשונה, יש כרגע, כיום היום בעולם, 151 ערים ירוקות, שממש ממש ממש ירוקות. הנושא הזה של אכיפה, שאתה דיברת על זה, עד שאנשים לא יוכפפו ודברים כאלה, זה לא יקרה. אתה צודק במה שאתה אומר. אבל אתה צריך להסתכל, ודיברנו על זה גם בחוץ. בנקים, מפעלים, כולם מסתכלים, ואני מחזק את מה שאתה אמרת, מנקודת המבט הכלכלית סביבתית. הסביבה היא בעצם שולי לחלוטין. עד שהעולם לא יסתכל, או עד שמדינת ישראל לא תסתכל על זה כסביבתי, כלכלי, הדברים לא ישתנו. ואני רוצה להגיד לך את זה מכל הלב. הנושא הזה של מערכות פוליטיות, ודיברנו על זה מקודם, אף אחת מהמפלגות בבחירות האלה לא העלתה אג'נדה ירוקה, אג'נדה של הפחתת גזי חממה או טיפול. בכנסת הקודמת הצליחו לעצור את מה שהמשרד להגנת הסביבה היה נותן כקולות קוראים מענקים. גם זה משרד האוצר עם כבוד השר הידוע לפיד הצליחו לעצור גם את זה. זאת אומרת, הנושא הסביבתי בגלל מצבה של מדינת ישראל הוא בכלל לא ב... נקרא לזה אפילו לא במקום העשירי. אנחנו מדברים על ביטחון כל הזמן, על רווחה, הסביבה יהיה שם למטה. עד שאנשים... ואני מחזק את מה שאתה אומר, עד שאנשים, ודיברנו על זה בחוץ, עד שאנשים שהם טייקונים, אנשים שמובילי דעה, אנשים, תעזוב את הפוליטיקאים, אני מדבר על עשירי המדינה, לא ייקחו מחויבות ויובילו מהלכים פה בארץ, עם גופים, עם עמותות ועם גופים אחרים, כלום לא יקרה. אני רוצה להגיד לך משהו ואני אספר לך, וזה יהיה לסיום. אני הגשתי לפני המון שנים לנשיא שמעון פרס, תוכנית לעשות מה ש... סרקוזי עשה. לקחת את כל המזהמים, לקחת את כל העמותות, להוסיף אותה, לסובב אותם סביב שולחן אחד, ולהתחיל לתת הנחיות כדי למען התושבים שלנו. כלום לא התקדם. עם כל הכבוד, אני מנסה ליצור קשר עם שמעון פרס היום, בתפקידו כמכון פרס לשלום, על השיתוף פעולה ישראלי-פלסטיני בפלסטיין. כלום לא קורה. הם לא מקדמים את זה, כי זה לא נושא חשוב. מה שחשוב זה מה שקרה אתמול, הביטחון של מדינת ישראל. למזלי,
הכרתי קבלן שאמר, אני שנים רוצה לבנות ירוק, אני שנים רוצה, אני אפילו עושה מים אפורים. עכשיו אני אספר לך משהו, יונתן. אתה יודע שאם אתה עושה מים אפורים בבית, אתה פושע? כן, זה לא חוקי. כי מדינה... רגע, מה זה מים אפורים? אנשים לא יודעים, אנשים, גם אני לא יודע. מים אפורים זה אותם מים שיוצאים מהאמבטיה ומהשירותים, ונכנסים בעצם, יורדים למטה לביוב, מגיעים למטש ומסוננים. הרבה מאוד אנשים לוקחים את המים מהמזגנים, מהמים מהאמבטיה, מהמים מהשירותים, ממחזרים אותם ומשתמשים בהם להשקיה. רמת ההשקיה יכולה להיקבע ברמות שונות, כי יש טכנולוגיות שמביאות את המים האלה המזוהמים לאפילו לרמה של מי שתייה. אפשר אפילו להדיח איתם את האסלה. נכון, אז משרד הבריאות קבע שאתה פושע שאתה משתמש בזה. אני מכיר את הבן אדם הזה, מוישה מילר, שהוא איש נורא נחמד, שאומר, רבותיי, בבסיס שלי אני מאמין בירוק, בבסיס שלי אני מאמין בחינוך של הילדים לירוק. זאת אומרת, מה שוונוס עושה היא מבורכת, הבעיה היא איך אנחנו מפיצים את הבשורה. אני רוצה להגיד לך, למה באירופה יש מפלגות ירוקות? למה בישראל אף מפלגה לא מצליחה להרים את עצמה מבחינת הירוק, להוביל אג'נדה ירוקה? זאת אומרת, להפחית את הזיהום, לטפל בנשימה שלנו, בבריאות שלנו, בחינוך שלנו. אני רוצה להגיד לך שהדברים לא קיימים, ואני חושב שפרויקט ונוס זה מקום נהדר. השאלה היא איך מקדמים אותו, וכאן זה הפנייה אליך. אז לפני שיונתן תענה, אני רוצה לזרוק רעיון שאולי איכשהו צריך להגיע לטייקונים. הטייקונים... אנשים עשירים, ואנחנו רואים את זה, מקימים, זאת אומרת, תורמים להקמת בית חולים, מוזיאון וכו', כדי להנציח את שמם. נכון. אולי יעשו פרויקט שיוסיף לאיכות החיים שלנו, שיקרא על שמם. ואז הם יכולים להפנות את הכספים שינציח את שמם הרבה הרבה יותר. אבל חיים, אני רוצה להגיד לך, ואני מחזק את מה שאתה אומר. כשאתה אומר, הם רוצים לבנות אגף בבית חולים, כמו משפחת וזה אופן. בסדר, וזה בסדר. זה ירוק, הם יקבלו את המענקים. שמה מזכר לדורות על זה שהם ניקו את האוויר ולא זיהמו את האוויר. זאת אומרת, התהליכים האלה ניתנים, אבל כשאתה מגיע לאנשים האלה, הם מסתכלים עליך כאיזשהו אבם, נכון שהמודעות הולכת וגדלה, וונוס באמת זה, זה, זה צד אחד, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום וונוס היא קטנה מדי, היא חייבת להגיע לרמה בהרבה יותר גדולה, ולגייס משאבים לזה, ולעשות את זה, כי האיש ברחוב יודע, הוא הולך למחזר, הוא זורק את האבא, זורק, זורית, אל תשחק לי, אתם רואים את הפרסומת בימים האחרונים, ובעצם אנחנו עדיין לא שם, זה לא, אנחנו יודעים לא תוכניות להפחית גזי חממה, זה אותו דבר, אין פה שום דבר הבדל. זאת אומרת, אני פונה אליך יונתן, ואני אומר, יש לך מיזם שהוא אלף כל בינלאומי, נהדר, השאלה היא איך אתה חודר היום לתושבים במדינת ישראל, ומשם על הטייקונים, כמו שאמר חיים, ומשם על להביא את זה, שהמדינה, המקבלי ההחלטות במדינה, יוכפפו על ידי העם. דמוקרטיה זה שלטון העם. נכון שזה לא קיים בארץ, אבל זה שלטון העם, ואנחנו יכולים להגיד לממשלה שלנו, לדירקטוריון שיושב בממשלה שלנו, שנבחר כל כמה שנים, לעשות 1, 2, 3, ואנחנו צריכים לדרוש את זה. אז יונתן, לאחר ששמעת את מה שאמר דובי, איך אתה חושב שניתן לעשות איזושהי אינטראקציה ביניכם? זאת אומרת, איך אתם יכולים אולי ליצור איזשהו מגע, שיתוף פעולה או משהו כזה? מה אתה אומר? קודם כל, אם היית רוצה, אז תמיד טוב לנו שיש אנשים בעלי שם. אני לא דוקטור, ובחברה הזאת הרבה פעמים אנשים מתייחסים לזה ואומרים לי, מה, מאיפה אתה יודע? אבל אני מניח שאותך פחות שואלים, אולי אומרים לך זה לא ישים, אבל לא שואלים אותך מאיפה אתה יודע, או פחות, לפחות ממה ששואלים אותי. אז אם היית רוצה, אנחנו רוצים לפתוח איזושהי עמותה, או חברה לתועלת הציבור, אם היית רוצה להיות איזשהו שם שאנחנו יכולים להציג, כמישהו שתומך, אתה לא צריך להתחייב עכשיו, פה בשידור אתה יכול לחשוב. הנושא הירוק בוער באורכיי כבר 15 שנה, אז אני כן מתחייב, והמדינה שלי זה פה, והילדים שלי גדלים פה, הילדים שכולנו גדלים שזה פה. מה שמדהים אותי, דובי, אם אני עכשיו בא לבנק, זה כאילו שאנשים לא מבינים שהם תלויים בסביבה, שהם נושמים את האוויר שהם מזהמים. אם אני עכשיו בא לבנק ויש לי רעיון למכונה שיכולה לנקות את האוויר, אני יכול להציב אותה באיזשהו מקום ונקות את האוויר, ואני אומר לבנק, אני רק צריך הלוואה בשביל, מה זאת הלוואה? אני צריך מענק, הלוואה, אני צריך כסף בשביל לבנות אותה. והוא אומר לי, ואיך תחזיר את הכסף? עכשיו, אני לא יכול עם מנקת האוויר, אין לי איך למכור את זה ולהחזיר את הכסף. אז הוא אומר לי, אני לא יכול לתת לך הלוואה. אני אומר לו, אבל רגע, גם אתה נושם אוויר נקי, והבן שלך נושם אוויר נקי, והתינוק שרגע נושם. זאת אומרת, זה אמור להיות חשוב גם לך. וזה מדהים
שאנחנו מצליחים לשים את זה כדבר שני, ובזמן שסבא שלך או אבא שלך אולי אפילו מתים מזיהום אוויר כרגע בבית, ואתה עדיין לא יכול לשנות את הדברים האלה כשאתה בתוך המערכת הזאת. אז זה מדהים לחשוב על זה שאנשים שהם חושבים על ירוק היום, רוב אנשים, הם חושבים על נקי כאילו בעל. הם לא מבינים את המשמעות של האוקיינוסים מתחמצנים, את המשמעות של האדמה שמגדלים עליה את האוכל מזדהמת, שמקורות המים שלנו מזדהמים. הם לא באמת יכולים להבין, וזה משהו שחסר לנו בחינוך היום, חסר לנו בחינוך של האדם. יונתן, מה שאתה אומר, ובאמת אתה אומר את זה בלהט, ואני יודע מאיפה זה בא, כי זה חשוב לך, כמו שלדובי חשוב. איך עוד אפשר לעזור? זהו, שאיך אפשר עוד, מה ניתן... אני אגיד לך איך אפשר לעזור, נורא כך. בין מוות בתאונה למוות ממחלה, שמוות מתאונה אתה מת במיידי, במחלה לוקח שנים ואתה סובל. זה מה שאנשים מבינים. כשהם יבינו שזה פוגע להם בריאות ובכבד ובכלכלה, בכיס הפרטי, שזה לא בסל התרבות, ואתה צריך להוציא את זה החוצה, אז אולי הם יבינו שהם צריכים להירתם לזה. עד אז הם לא יבינו את זה. זה צריך להגיע מהכיס. מה שאפשר היום לעשות בשביל לעזור לפרויקט ונוס לקדם את הנושאים האלה, הוא פשוט ללמוד יותר על הנושא, ולצאת ולדבר על זה עם אנשים, לא לשמור את זה בבטן. לבוא וללמוד יותר, זה דרך האתר שלנו, discovervenus.com, או דרך עמוד הפייסבוק שלנו, או ערוץ היוטיוב שלנו, פשוט לרשום פרויקט ונוס בגוגל, וללמוד יותר על הנושא, כדי שתדברו עם אנשים על זה, וזה הדבר הבסיסי ביותר לעשות, יהיה לכם את האמצעים איך לדבר, יהיה לכם, תבינו יותר בנושא כדי לדבר על זה, תוכלו להיות משכנעים יותר. וזה אחד הדברים הבסיסיים שאפשר לעשות. מישהו מהמאזינים הוא קשור לתנועות נוער, הוא יכול לארגן הרצאה, אנחנו באים ומקרינים סרט של 50 דקות, ואחריו אנחנו עונים על שאלות ותשובות. זו חוויה מרתקת ומטלטלת. כל מי שהיה בסרט שלנו יודע את זה. אז זה דבר שאפשר גם ליצור איתנו קשר, אפשר ליצור איתנו קשר ובאמת להזמין אותנו. אנשים עשו הרבה שינויים, והיום יש לנו אמצעים טכנולוגיים של סרטים. אני לא יודע אם אתם מכירים, יש שחקן בקאם, שחקן כדורגל, והוא עשה איזושהי תספורת שונה. שבוע אחרי זה מלא ילדים עשו תספורת שונה. אז עם אייקוני תרבות ועם במדיה ובטלוויזיה וסרטים שהם מודל לחיקוי, אנשים יראו את זה, אז זה עוזר, פחית. אז אם היינו עושים דברים דומים למטרות שאנחנו מדברים עליהם, היינו יכולים לעשות שינוי מאוד מהר. אז אחד מהפרויקט הדגל שלנו, וזה דבר אחרון שאני אומר, הוא לעשות סרט הוליוודי בקנה מידה גדול, שמציג את הפרויקט, מציג איך חיים בעולם כזה יכלו להיראות, ואז הילד שם שואל את אבא שלו, אבא, אבל סיפרת לי שפעם אנשים השתמשו במכונות בשביל להרוג את אבא שלי. איך הגענו ממה שאתה סיפרת לי שהיה פעם למצב של היום? ואז האבא מתחיל לגלול בחוק בסיפור, ואיך אפשר לעשות את השינוי, והוא מראה את ההתנגדויות שבדרך, וזה אחת המטרות שלנו. יופי, תודה רבה. יש לי איזשהו רעיון שאחר כך, אחרי השידור, אולי אני אוכל לתת לך להיפגש עם מישהו שבנושא הזה. אני אשמח מאוד. אז אוקיי. אז קודם כל, אני חושב שהיה מרתק הנושא בכלל, ותודה לשניכם, ולקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה להודות לאורחים שלי, דוקטור רובי שפיגלר, ויונתן גנור, ולטכנאי התוכנית שלנו, ומנהל התחנה משה ירונסקי, ולכם כמובן, עד שהייתם איתי הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי ואורחי בכל 59 בבוקר, עד 11, ועוד אני רוצה להזמין אתכם לפנות אליי בטלפון, במייל, בעמודי הפייסבוק כדי לדבר על בעיות שאתם מתלבטים להן בתחום היחסים שלכם עם אחרים, עם הסביבה או עם עצמכם. זכרו, החיים שלנו טובים אך יכולים להיות הרבה יותר טובים, אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם כמה שיותר. להישמע בשבוע הבא, אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב.